זה יופי. זה נקרא... קימאי, קימאי, קימאי. קימאי זה של... נו, קוראים לו למלחין. אניו מוריקוני. אניו מוריקוני, כן. זכינו ממש בצלילים נעימים בשעות ערב, אחרי יום ביקור במוזיאון הפרגמון המדהים. יום חמסין היה היום בברלין, בילינו טוב היום במוזיאון המדהים, חמש שעות, ארבע, חמש שעות, שלא הרגשנו את החום. לא מזמן יצאנו, שעת ערב נעימה, נשבר החמסין, ואנחנו זוכים לצלילים מדהימים. שף את כולם, את שמה לב? כן, מאוד יפה. לא יאמן. אני אגיד למה שיפה. קסום.
את הארבעים. אחרי המוזיאון הזה לא יכולה להיות מתנה יותר טובה מזה. בשבילי במיוחד.